שלום לכם, בשיעורים הקרובים נלמד להכיר קבוצות של מטריצות מיוחדות ואת התכונות שהקבוצות האלה מקיימות. איזה תכונות? אלה שראינו בשיעור קודם, שש תכונות של קבוצות. בואו נראה ונתחיל עם הקבוצה הראשונה. מטריצות מסדר N על N שבה יש סקלר, באלכסון הראשי ואפס בכל מקום אחר נקראת מטריצה סקלרית. בואו נראה איך היא נראית. הנה A סקלרית, מתי? כשיש לי אותו סקלר אלפא באלכסון הראשי, ו-0 מחוץ לאלכסון. הנה דוגמאות. I, מטריצת היחידה, זוכרים? 1, 0, 0, 1, B, 3, 0, 0, 3, 0, 3, 0, 0, 0, 0, 3. אותו סקלר 3 באלכסון, ואפסים מחוץ לאלכסון. בואו נראה את הכתיבה המתמטית של מטריצה כזו. A, ij שווה, מי הם האיברים AIJ, הם יהיו Alpha כש-i שווה ל-j, ו-0 כש-i שונה מ-j. מעניין למה הן נקראות מטריצות סקלריות. מקור השם הוא מאוד פשוט, הן מתנהגות בדיוק כמו סקלריים. זוכרים? מטריצות זה ממש לא סקלריים, אבל המטריצות הסקלריות מתנהגות בדיוק כמו סקלריים. זה לא כל כך מפתיע, כי שימו לב, המטריצה הזו בעצם היא סקלר כפול i. וזוכרים? i זו מטריצת היחידה, זה האחד של המטריצות. אז כביכול כתוב כאן סקלר כפול אחד. כאילו, זה כאילו לקחנו את הסקלר אלפא ושכפלנו אותו אין פעמים פה על האלכסון. ואז המטריצות האלה מתנהגות כמו סקלריים. הנה עוד תופעה מעניינת. אם אני לוקחת מטריצה כלשהי, שאפשר לכפול וכופלת במטריצה סקלרית, זה יהיה שקול לכפל בסקלר. בואו אני אראה לכם. נניח ניקח 3I, 3I זו מטריצה סקלרית, אני כופלת עם I3, אז אני יכולה לכפול באיזושהי מטריצה C מסדר 3 על משהו. למשל, 3 על 2. אז קחו את 3I, תכפלו. ב-c שהיא מסדר 3 על 2, הכפל מוגדר, מה אנחנו נקבל בתור תוצאה? i כפול c, זוכרים? זה c, אז קיבלנו 3c. אז בעצם לקחת את c ולכפול ב-3i שקול ללקחת את c ולכפול בסקלר 3. אותו דבר. שימו לב ש-C כפול 3i לא נוכל לבצע, כי המטריצה... לא ריבועית ולא ניתן לכפול אותה מצד שני במטריצה מסדר שלוש על שלוש. אבל כל עוד זה מתקיים הכפל, אפשר לומר ששלוש i כפול c זה פשוט לעשות שלוש c. הנה שש התכונות שהכרנו בשיעור הקודם. אם אני לוקחת את s להיות כל המטריצות הסקלריות, אנחנו רוצים לבחון את התכונות שהכרנו בשיעור קודם, כל שש התכונות, אני לא אחזור עליהן. סגירות לכפל בסקלר, סגירות לחיבור וכן הלאה. איזה מהתכונות האלה מתקיימות עבור הקבוצה S של המטריצות הסקלריות? ואת זה אנחנו נבחן בכל אחת מהקבוצות הבאות. כשאני אלחץ על הכפתור, אנחנו נראה מה נשאר ומה הולך. אז אני לוחצת על הכפתור הפעם, נוכיח את כל שש התכונות. במילים אחרות, עבור המטריצות הסקלריות כל שש התכונות האלה מתקיימות. אנחנו נוכיח את כולן. אז בואו נסמן את s להיות המטריצות הסקלריות. שימו לב שבמקרה הזה יותר נוח לקרוא למטריצות Alpha i ולא באמצעות האינדקסים i ו-j. אז המטריצות הסקלריות הן כל המטריצות שצורתן Alpha i. מי זה Alpha? איזשהו סקלר בשדה F. ובואו עכשיו נוכיח את כל התכונות. S סגורה לכפל בסקלר, בבקשה. אני לוקחת סקלר בטא בשדה F, והנה, אני לוקחת אלפא I, מטריצה ב-S, כופלת בסקלר בטא. זוכרים? לפי תכונות כפל מטריצות, אנחנו מקבלים שאת הסוגריים אפשר לכפול את אלפא ובטא קודם ואחרי זה במטריצה. אז בטא כפול אלפא זה איזשהו סקלר חדש ב-F, למה? כי F שדה. שתי סקלרים בשדה סגורים לכפל, ולכן התוצאה הזו היא סקלר חדש בשדה F. אז מה קיבלתי כאן? סקלר מסוים, קוראים לו בית האלפא כפול המטריצה I. רגע, זו בדיוק מטריצה סקלרית, סקלר כפול I. אוקיי, okay, אז התוצאה שייכת ל-S. עכשיו אנחנו נראה סגירות לחיבור. מה אנחנו נעשה? ניקח שתי מטריצות סקלריות, נחבר, ומה נראה? שגם התוצאה מטריצה סקלרית. ואז זה, זה ממש ממש מיידי. הנה, Alpha I, Beta I, שתי מטריצות סקלריות, הן נמצאות בקבוצה S, בואו נחבר אותן, Alpha I ועוד Beta I, לפי תכונות של חיבור מטריצות, I ו-I אפשר להוציא החוצה, Alpha ועוד Beta, Alpha סקלר, Beta סקלר, בשדה יש סגירות לחיבור, קיבלנו סקלר חדש. סקלר כפול I, שוב פעם מטריצה סקלרית. הלאה, S סגורה להעלאה בחזקה. אני לוקחת סקלר k בטבעיים, איזשהו מספר טבעי k, והנה מה קורה כשאני אקח מטריצה סקלרית ואני אעלה אותו בחזקת k. Alpha i בחזקת k שווה, לפי ההגדרה של חזקה במטריצות, זה לכפול Alpha i בעצמו k פעמים. Alpha i, Alpha i, וככה ממשיכים k פעמים. עכשיו, לפי כפל מטריצות, הסקלר יכול לנוע לאן שרוצים. בואו נרכז את כל הסקלרים בהתחלה, ואחר כך יישארו לי כל המטריצות. מה אני אקבל? אלפא בחזקת k כפול i בחזקת k. זוכרים למה שווה i בחזקת k? אחת מהתכונות של i אומר ש-i בחזקת k שווה ל-i. אז קיבלתי, אלפא בחזקת k, סקלר חדש, כפול i. שוב פעם, סקלר כפול i, מטריצה סקלרית. s סגורה לכפל. כלומר, לוקחים שתי מטריצות סקלריות, כופלים, מה נקבל? סקלרית. בואו נראה את ההוכחה. הנה Alpha I, הנה Beta I, שתי מטריצות סקלריות, בואו נכפול אותן. Alpha I כפול Beta I, שוב, תכונות מאוד פשוטות. אני יכולה לקחת Alpha וBטה בהתחלה, ואחרי זה המטריצות. I כפול I זה I, Alpha כפול Beta סקלר חדש, מה קיבלתי? סקלר כפול I, שוב, מטריצה בתוך S. חמש, האיברים ב-S מתחלפים בכפל. שתי מטריצות סקלריות, אפשר להחליף בכפל. זה בדיוק כמו במספרים, שימו לב, כל התכונות כמו במספרים. הנה שתי מטריצות, Alpha i, Beta i, בואו נכפול אותן. Alpha i כפול Beta i שווה, שוב נביא את הסקלרים קדימה, Alpha, Beta i, i. הפעם אני לא אכתוב ש-i כפול i שווה ל-i. נוח לי שיש לי שם שתי i. מה שאני אעשה הפעם, אני פשוט אחליף בכפל בסקלר. Alpha כפול Beta יהיה Beta כפול Alpha. i כפול i נשאיר כמו שהוא. מה נעשה עכשיו? נכון, אנחנו נזיז את הסקלר צעד אחד קדימה. נקבל בטא כפול i כפול אלפא כפול i. חוק הקיבוץ אומר שימי סוגריים כרצונך. אז מה קיבלתי? בטא i כפול אלפא i. זהו. אלפא i כפול בטא i שווה למה? צד שני, בטא i כפול אלפא i. מתחלפים בכפל. ותכונה מספר 6 ואחרונה. המטריצות ב-S מתחלפות בכפל עם כל המטריצות מאותו סדר, מה שנקרא מתחלפות בכפל עם כולן. בואו נראה את זה. אני לוקחת A מטריצה כלשהי מסדר N על N. מה זה Alpha I כפול A? זה בעצם, שוב, אפשר להזיז את הסוגריים ולקבל Alpha כפול I כפול A. Alpha I A. עכשיו, אני יודעת למה שווה I כפול A. זה שווה ל-a כפול i, כי זה מטריצות באותו סדר, אפשר אותו i מימין ומשמאל. עכשיו אני אקח את הסקלר ואכניס אותו חזרה פנימה, ואז אני אקבל a כפול alpha i. זאת אומרת, a כפול alpha i שווה ל alpha I כפול a. מה זה אומר? שהן מתחלפות בכפל. ומי זאת a? כל מטריצה שתרצו מאותו סדר של i, מטריצה ריבועית. לכן המטריצות הסקלריות מתחלפות בכפל, עם כולם. זהו, סיימנו להוכיח את כל שש התכונות. בשיעור הבא נכיר מטריצות מיוחדות נוספות, ונכיר גם שם את התכונות המיוחדות שהם מקיימים. תודה רבה.